אקשן! שלום! מי שקנה את קופסת הגומילים ולא יודע איך להשתמש מצא את המקום. על מנת שנעשה צמידים כאלה, צבעוני, איזה צבעים שאתם רוצים, הגעתם למקום הנכון. אני לוקחת 3 צבעים בהתחלה. לבן, ירוק וכחול, לא, ושחור. לבן, ירוק ושחור. את השחור אני לוקחת ואני מסובבת אותו על מנת שיצא את הצורה 8. אתם רואים איך יוצאת? ושמה. על מנת שזה יצא ככה. אתם רואים את זה? יפה. אחר כך אני לוקחת את הלבן ושמה את הלבן על השחור, לא מתחת, לא באמצע, שזה יצא כך. ואז אני לוקחת את הירוק, שמה את זה על השחור ועל הלבן. אני אחזור, לא מתחת, לא, מעל, הכל מעל אני שמה. זהו. לוקחת את המכשיר שיש לי, אני אקרב לכם כדי שתוכלו לראות. אני לוקחת את השחור ומעלה אותו למעלה. אתם רואים? לא נראה לי. לוקחת את השחור ומעלה אותו למעלה, שזה יצא ככה. אתם רואים? יש לי את הלבן, את הירוק, ואחר כך את השחור. שהשחור יקשור אותם. ואז לוקחים, סתם דוגמה כחול, שמים על, שהשחור לא יקשור גם אותו. עכשיו, לוקחים את הלבן ושמים למעלה. לוקחים את הלבן ושמים למעלה. עכשיו, מותחים בשחור, מותחים אותו, פשוט ביותר. עד שיצא לנו צמיד, זה ייקח לנו די הרבה זמן. אז אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון שאת כל הצמיד אני אעשה, אתם רק כותבים לי בתגובות, אני כבר עושה את זה איך שאני רואה, על המקום. עכשיו, אני אלמד אתכם איך סוגרים. נגיד את הצמיד הזה, אני כבר לא צריכה. אוקיי, שימו לב מה אני עושה. נה, את יכולה להחזיק לי את המחשב? תביא את הסוגרים? לא, כן. הנה, כבר הולכים להביא את הסוגרים. מי שרוצה יכול לקנות את החבילה הזאת, 600 גומיות, 50 סוגרים בטויז אר אס בקניון חולון. 29 ש"ח, ממש קל. כבר הלכו להביא את הסוגרים. אנחנו מקבלים קופסה של סוגרים. לא צריך 2, גם לא צריך 10, צריך רק 1. הנה. עכשיו, תהיו איתי. לוקחים את זה, מוציאים את זה ככה, שזה יראה ככה, ואז מוציאים גם את הוורוד ואת הכתום. יפה. לוקחים את זה, שמים את הירוק, מקווה שכולם רואים, ושמים עוד ירוק, את שני הירוקים. אתם רואים למעתיים, אבל זהירות שהירוק לא יצא לכם, קרה לי פעם. ככה, יש לי פה ירוק ופה ירוק. עכשיו אני לא רוצה, כי אני יודעת שזה יצא אם אני אמתח. אני שמה. עכשיו יש לי ככה. אז תמיד עכשיו אני יכולה למתח אותו, לא יקרה כלום. הלכת להתחלה, כמו שעשיתי עם השחור. לוקחים את הוורוד, כי פה הוורוד התחלתי איתו. וסוגרים אותו בצד השני. שים ככה, ככה. ועכשיו יש לנו צמיד. תזכרו, אם יש בעיה לכתוב לי, ותעשו לייק, תעשו טובה. עד כאן הייתי לה אברהמי.
אני אמשיך להראות לכם סרטונים נוספים של... אני אמשיך להראות לכם סרטונים נוספים של מילים. ביי ביי.